שלום לכולם, זאת חן. אהלן, שלום. אני יהלה. כולם שומעים אותנו? אנחנו רק רוצות לדעת. כן? יופי. מצוין. אז כיף מאוד לראות אתכם, וכל מי שעוד לא פתחו את המצלמות, אנחנו נשמח מאוד שתפתחו את המצלמות. אנחנו נמצאים בתקופה כזאת שהיא לא פשוטה, ובטח זה קצת מבלבל ואולי מלחיץ, והסיבה שאנחנו פה ביחד זה כדי קצת להירגע ולהתעודד יחד וללמוד שיר שיעשה לנו טוב בלב, שיר תפילה כזה, שיר שאנחנו יכולים ממש להתכוון במילים שלו בשביל שיבואו אלינו ימים יותר רגועים ויותר כיפים, שיהיה לנו נעים לצאת ולשחק בחוץ עם החברים ולהיפגש. ואני רק אגיד שבאמת יש אולי אפשרות שתהיה הזקה בזמן שאנחנו עושים את הסדנה שלנו. אז חשוב מאוד שאם יש הזקה, אנחנו כולנו הולכים למרחבים המוגנים, ולא צריך לדאוג, כשאפשר יהיה לצאת אנחנו נצא ואנחנו נמשיך, והמפגש הזה מוקלט ואנחנו נוכל להעלות אותו אחר כך, ואז אפשר יהיה גם להשלים את הכל. אל תדאגו שאתם מפספסים, באמת הכל בסדר, העיקר שאנחנו נשמור על עצמנו בצורה הכי הכי טובה שיש. אז חן, את רוצה אולי להתחיל ולספר לנו קצת מה אנחנו עושים היום? כן, בטח. אוקיי, אז שלום לכולם. את יעלה אתם בוודאי מכירים, אולי חלקכם, אולי אותי קצת פחות. אז אני חן, חן חיית, ואני מתורגמנית לשפת סימנים. קודם, לפני שאני ככה אמשיך להציג את עצמי, יש פה מישהו שיודע שפת סימנים? לא? אף אחד? אוקיי. קצת ככה. אז באמת זה הסימן. אם התלבטתם, מסמנים ככה, אוקיי? אם אנחנו רוצים להגיד כן, אז אפשר לעשות כן. אוקיי? בואו תעשו איתי. אנחנו נעשה ככה עם האגודל ועם הזרת. ועם הנהון בראש, מעולה, יעלה, וכל הכבוד לכולם, לאור ועילה ואלמוג ונאווה, מצוין. אז כן. ואיך לדעתכם מסמנים לא? מישהו יודע? זה מאוד מאוד פשוט, נכון? מעולה, עידו. עידו, כל הכבוד, מסמנים לא, אוקיי? וגם עם הראש, אנחנו עושים לא עם הראש, אוקיי? אני מאוד מאוד אשמח אם מי שעדיין לא פתח את המצלמה, יוכל גם לפתוח את המצלמה, כדי שנוכל גם לראות אתכם. בסדר? כן? אוקיי? אז מי שיפתח את המצלמה, אנחנו ממש ממש נשמח. אז מעולה. אז כבר למדנו, כן, לא, וככה ככה. אז יש לנו את אלמוג ועידו שיודעים ככה שפת סימנים, וכל השאר כנראה שלא, אבל לא נורא, כי היום אנחנו נלמד את הסימנים בעצם של השיר על כל אלה, כמו שיעלה אמרה. אז אני אלמד אתכם את הסימנים ויעלה את השיר, יעלה שרה מקסים ואני מסמנת מקסים. אז אנחנו נלמד ביחד, ואנחנו נתחיל בעצם עם שפת סימנים, נכון? ואחר כך אנחנו גם נלווה את זה עם השירה. אז אנחנו נתחיל ככה בית בית, נראה אם יהיה לנו זמן נעשה שני בתים ופזמון, ואם לא נעשה רק בית אחד ופזמון, נראה לפי כמה שהזמן יאפשר לנו, ואנחנו מקוות מאוד שהכל יהיה שקט ב-40 דקות, 45 דקות האלה שיש לנו ביחד. בסדר? אז אנחנו מתחילים. מי מכיר את השיר על כל אלה? מכירות, מכירים? לסמן לנו עם כן, נאווה מנפפת שהיא מכירה, הנה, כן, מעולה. ובמשפחת איסקוביץ' אני רואה שגם מכירים. שככה. אתם עושים ככה, משפחת איסקוביץ'? אוקיי, אז ככה מכירים. אלמוג ועידו לא מכירים בכלל. אז בואו אולי רק נשיר קטע קצר. הנה, ואני רואה ששושנה, גם אצל שושנה מסמנים, כן, שהם מכירים את השיר על כל אלה. מצוין. אוקיי, יפה מאוד. אז אולי נשיר קטע קטן, רק כדי שיהיה לנו קצת מוכר באוזן, כי יכול להיות שאתם שמעתם את השיר הזה, ואתם פשוט לא זוכרים. מי שהיו במופעים של הווקה בבית אביחי, אז אנחנו עשינו אותו גם בווקה, אני משתתפת בווקה שבת של בית אביחי, וגם עשינו אותו בווקה וגם הוצאנו קליפ לפני שנה כבר, הוצאנו את הקליפ הזה, זה היה בתחילת הקורונה, ועשינו יחד את על כל אלה. אז אני רק אשמיע רגע חלק קטן, ונראה מי עוד מזהים את השיר. על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק, על ביתנו התינוקת, שמור לי הטוב. על האש המבוערת, על המים הזכים, על האיש השם
ככה, מוחאים כפיים כך, יפה, שידה, בואו נראה, בואו נמחא כפיים ליאלה ולכל הפעמונים המקסים שלה. וואו, אוקיי, בסדר, אז אני רק אגיד קודם שלא סימנתי איתה ביחד כי לא רציתי לבלבל אתכם, ואני רוצה שכן נלמד ביחד איך אנחנו מסמנים. יאללה, תלמד. מעולה. תלמד יחד איתנו. אני מחכה ללמוד. למרות שכמו שאתם רואים, היא כבר קצת יודעת שפת סימנים. קצת הרבה. אז אנחנו מתחילים ביחד. אני רואה שיש לנו פה ילדה מתוקה שקוראים לה דבש, נכון? מי זו דבש? שלום דבש. זה. אוקיי. יש לנו ילד מתוק שקוראים לו דבש. אז אנחנו באמת מתחילים את השיר עם המילה דבש. בואו תעשו איתי את התנועה הזו. אתם יודעים מה זה? זה האות ד', אוקיי? וואו. מי שיודע אנגלית יזהה שאני עושה פה כמו צורה שנראית כמו האות D. מישהו רואה פה את האות D? נכון? עם החור באמצע? אני אפילו יכולה להסתכל דרך החור ולראות אתכם. אז זה האות ד', והמילה דבש באמת מתחילה באות ד'. אז אני לוקחת את האות ד', ואני ככה עושה על הסנטר, אני מחליקה את האצבעות על הסנטר, סנטר, ואני עושה דבש. אוקיי? דבש זה מתוק, אנחנו מסמנים מתוק, אבל דבש זה עם הדלת, אז אנחנו שמים דבש. אוקיי? מצוין. מעולה, אני רואה שאתם עושים ממש יפה. דבש. אוקיי? אנחנו עושים דבש. ואנחנו מצביעים לצד אחד של הגוף, לא משנה איזה צד, אתם יכולים להחליט אם זה ימין או שמאל. אני עושה עם יד ימין, כי אני ימנית. את ימנית, יאללה? אני ימנית. גם יאללה ימנית. אז אנחנו מסמנים את הדבש עם יד ימין, אם זה יד החזקה שלכם ואתם כותבים ביד ימין, אז אנחנו נעשה ד' ביד ימין, נעשה דבש ונצביע, אוקיי? והמילה השנייה שלנו זה עוקץ, יש לנו על הדבש ועל העוקץ, אז אנחנו מסמנים על הדבש ועל העוקץ. אנחנו עושים מין תנועה כזו, אוקיי? בצד השני, אם דבש היה בצד הזה, עכשיו עוקץ זה בצד הזה. בעצם בבית הראשון, גם בבתים האחרים, יש לנו דברים טובים ודברים קצת פחות טובים. אז את כל הדברים הטובים נעשה בצד אחד, ואת הדברים הפחות טובים נעשה בצד שני, בסדר? אז הדבש יהיה פה, והעוקץ יהיה פה. אני אצביע על הצד השני, בסדר? עכשיו, מר. מר, אנחנו מסמנים מר, אוקיי? בצורה כזו, עם יד פתוחה, ומהפה החוצה, מר. ואנחנו גם עושים הבעת פנים, אם אתם רואים את הפנים שלי, היא לא טובה. כזה כמו, אוי, זה מר, אוקיי? אז בואו נעשה ביחד מר. המר גם בצד הזה של העוקץ, אוקיי? כי זה קצת פחות טוב. על המר. ומתוק. אתם זוכרים שסימנו דבש עם הדלב? עכשיו מתוק יהיה רק עם אצבע אחת באותו מקום, באותה תנועה, אוקיי? אנחנו עושים מתוק. אוקיי, אז כבר יש לנו את שתי השורות הראשונות. בואו נעשה אותם שוב מהר. על הדבש. ועל העוקץ, על המר, והמתוק. מעולה. כל הכבוד. עוד פעם את שתי השורות האלה? כן. יאללה. עוד פעם. על הדבש, ועל העוקץ, על המר, והמתוק. אוקיי? אז יש לנו פה את הדבש והמתוק, ופה יש לנו את העוקץ ואת המר. בסדר? עכשיו אנחנו עוברים לשורה הבאה. על ביתנו התינוקת שמור אלי הטוב. אז אני מסמנת, תסמנו יחד איתי, ביתנו, בצורה כזו, כאילו יצאה לי מהבטן עכשיו, אוקיי? ביתנו, התינוקת. אתם בטח מבינים למה מסמנים תינוקת, נכון? זה ממש התנועה שאנחנו מרסלים את התינוקת. אז על ביתנו, התינוקת, שמור אלי הטוב. אני אסמן אלי, אוקיי? כמו מי שנמצא בעצם בשמיים, אני מצביעה עליו, אז שמור אלי הטוב. אני עושה אלי הטוב, שמור. אוקיי? בצורה כזו תעשו איתי שתיים, עם היד, יד ימין, ושמור. בסדר? אז עוד פעם, על ביתנו התינוקת, שמור אלי הטוב. אני יכולה לשאול רגע כן? כן. למה אנחנו בעצם אמרת שזה שמור? נכון. ועשינו שמור על אלי, ואז עשינו שמור אחר כך. נכון. למה? אז באמת, תחביר של שפת סימנים הוא קצת שונה מהתחביר של העברית, אוקיי? וזה קצת מסובך ממש ממש להיכנס לכל הפרטים, אבל אני רק אגיד שהתחביר הוא קצת שונה, ואנחנו נלמד היום כמה משפטים
שאנחנו נשנה קצת את הסדר של המילים, כי בשפת סימנים זה בצורה אחת, ובעברית זה בצורה אחרת. זה ממש בעצם שפה אחרת. כמו שבאנגלית, שפה אחרת. לפעמים הסדר של המשפט הוא שונה. בדיוק. אז בכל שפה יש את ההיגיון שלה. בדיוק. אז פה יש היגיון אחר, וזה קצת מבלבל, כי אנחנו בעצם אומרים מילה אחת ומסמנים מילה אחרת, אבל אם אנחנו נזכור את כל הרצף, אז בעצם זה יהיה ממש ממש בסדר, וכן איתנו, והיא תעזור לנו לזכור את הכל. ואני גם ממש פה כל הזמן, ואתם תסתכלו עליי, ואנחנו נסמן ביחד בסוף, וזה יהיה ממש ממש כיף. אז בואו נעשה את כל הבית הזה ביחד, מההתחלה, על הדבש ועל העוקץ, עד שמור על יד טוב. אתם מוכנים? מוכנים? אוקיי, רגע, אני רואה שיש פה שאלה, אני אתייחס לשאלה, האם שפת הסימנים העברית היא כמו אנגלית? אז לא, מה שיעלה ניסתה להגיד, שזה כמו שלכל שפה יש תחביר שונה ודקדוק שונה וכולי, גם שפת סימנים יש לה תחביר שונה. זה לא אומר שיש לה את החוקים שלה. יש לה חוקים, היא ממש שפה. ושפת סימנים באנגלית היא גם שונה מהשפה האנגלית וגם שונה משפת סימנים בעברית. לכל אחת מהשפות האלו יש את הדרך שלה. בדיוק. אוקיי, אז בואו נתחיל בעצם מתחילת השיר, אוקיי? את כל הבית הראשון. מעולה. מעולה. מוכנים? כן. בואו נעשה כן, ביחד. מצוין. יופי. אוקיי, אז בואו נתחיל. על הדבש ועל העוקץ. על המר והמתוק. על ביתנו התינוקת, שמור אלי הטוב. יפה מאוד, מצוין. בואי נעשה את זה עוד פעם. אוקיי, ואז נעשה את זה עם שירה אולי. יאללה. אוקיי, אז אנחנו מתחילות שוב. על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק, על ביתנו התינוקת שמור אלי הטוב. מהמם. יפה. יפה גם לכם, ראיתי שסימנתם באמת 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 יפה. אז נראה לי שאתם מוכנים להמשך. אנחנו נמשיך לקטע השני של הבית הראשון, אוקיי? עכשיו אנחנו אומרים על האש המבוערת ועל המים הזקים. אז אנחנו עושים על האש המבוערת, אוקיי? ממש אנחנו מסמנים אש. תחשבו שיש לנו מדורה, אוקיי? ממש מדורה והאש ככה עולה למעלה. אז אש, אוקיי? וואו, איך אני רואה את הידיים של כולם ביחד, זה מאוד מאוד יפה לראות. על האש המבוערת, שזה בסימן אחד, אוקיי? על המים הזקים, אוקיי? מים אני לוקחת בעצם את התבנית הזו, בעצם רק האגודל יוצאת החוצה, כל שאר האצבעות. בדיוק. אני באה להגיד כמו א', כמו מנהל, אבל אתם בעצם לא יודעים את זה, אבל אתם כן יודעים שזה לייק. אז אני לוקחת את התבנית הזו של האגודל, ואני מסמנת מים, כאילו אני שותה מים, אוקיי? זה ממש כמו לשתות מים. על המים הזקים, אוקיי? הידיים שלי עוברות מאגרופים ונפתחות מכלפי מטה, נפתחות למעלה. בדיוק. מים זקים, אוקיי? על האש המבוערת, על המים הזקים. מעולה. עכשיו, עוד דוגמה לכך ששפת סימנים ועברית הן קצת שונות. המשפט הוא על האיש השב הביתה מן המרחקים. בשפת סימנים אני קצת משנה את התחביר, אז תהיו יחד איתי. אני מסמנת רחוק, אוקיי? אני לוקחת את האצבע, ואני מסמנת רחוק, רחוק, רחוק. שמה יש איש. אוקיי? תסתכלו, אני לוקחת את התבנית הזו, בעצם זה נראה כמו כף, בסדר? שאני עושה עם האגודל ועם האצבע, ואני מסמנת איש. אז רחוק יש איש ששב הביתה, אוקיי? אנחנו נראה את הסימן הזה עוד מעט גם בפזמון, בסדר? הוא שב, חוזר, בסדר? עם שתי אצבעות בכל יד, הביתה. הבנתם קצת את ההיגיון של המשפט שלי בשפת סימנים? מרחוק איש שב הביתה. ובעברית אנחנו בעצם שרים על האיש ששב הביתה מן המרחקים. קצת שיניתי את התחביר. אבל אנחנו נסמן על האיש השב הביתה מן המרחקים. אוקיי? זה קצת מבלבל אני יודעת, אבל אתם תעשו את הסימנים איתי, ויאללה תשאיר לנו ברקע, תתנים לנו את השירה. אוקיי, אז בואו נעשה רגע לפני שיאללה מצטרפת עם השירה. כן, צריך עוד פעם לחזור על זה. עוד פעם לחזור על זה לאט, ואז נעשה את זה גם עם השירה. אז על האש המבוערת,
על המים הזקים, על האיש השב הביתה, מן המרחקים. איזה יופי! כל כך כיף לראות אתכם, באמת. הנה, מי מחת כפיים? שושנה מחת כפיים, כל הכבוד. באמת, בשבילכם. אז נעשה עם שירה? כן. את רוצה מההתחלה? לא, רגע, רק את הבית הזה. אוקיי. ואז נעשה לחבר אותה ביחד. מעולה. אז על האש. אנחנו מוכנים? מעולה. אנחנו לא רואות את הכיף שלכם. מעולה, יופי. הנה, מיכל הכי מוכנה, היא כבר עומדת, היא כבר... נכון, כל הכבוד למיכל. יאללה. על האש המבוערת, על המים הזקים, על האיש השב הביתה מן המרחקים. וואו! כל הכבוד ליאלה! וכל הכבוד לכם! אתם באמת צריכים גם למחוא כפיים לעצמכם, אתם מצוינים. מצוינים. אז עכשיו אנחנו נעשה כל הבית, מעל הדבש ועל העוקץ, עד על האיש השב הביתה מהמרחקים. אתם איתנו? בואו נראה. מצוין. יופי. שלוש, ארבע ו... על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק, על ביתנו התינוקת, שמור לי הטוב. על האש המבוערת, על המים הזקים, על האיש השב הביתה מן המרחקים. כל הכבוד לכולם. וואי, זה יצא מהמם. מדהימה, איך את מלמדת אותנו כל כך מהר. נכון. אוקיי, יופי, אתם פשוט אלופים, ואני ממש ממש ממש... באמת מרגש אותי לראות אתכם ככה שרים יחד איתנו. אז אנחנו עוברים לפזמון. אפשר? יאללה. את מוכנה? אתם מוכנים? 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 כן? מצוין. אני רוצה לראות את היד שלכם. כן! מצוין. כן. נהדר. אוקיי, אז על כל אלה, על כל אלה, מאוד פשוט, יד ימין ממש מראה ומדגימה את כל אלה, וגם יד שמאל. אוקיי? אז יש לנו פה פעמיים על כל אלה. אז בפעם הראשונה אנחנו עושות עם יד ימין, ובפעם השנייה אנחנו עושות עם יד שמאל. בסדר? זה גם נראה יפה. על כל אלה. על כל אלה. ממש מתביישת לשיר. די, אני לא יכולה להגיד. טוב. אוקיי? שמור נא לי אלי הטוב. אנחנו עושים בדיוק כמו שעשינו בבית הראשון. שמור נא לי אלי הטוב. אוקיי? אז אלי, שמור. אוקיי? זה יהיה קצת ארוך, אבל אנחנו נעשה את זה לאט. שמור נא לי, אלי הטוב. ואז עוד פעם, איך עושים על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק? אני יודעת, אני יודעת, אני יודעת. רגע, אבל מי יודעים, יאללה, אלמוג, תראי לנו. על הדבש. מצוין. על העוקץ. מצוין. על המר והמתוק. הנה, גם דליה זוכרת. וגם, כן, אתם עושים ממש ממש אור יפה. אור או אילה, אילה. ודבש, אור אילה ודבש. איזה שמות יפים. ממש. מעולה. מי עוד זוכר? יש לנו כבר. בואו נעשה ביחד. על כל אלה, על כל אלה, שמונה לי אלי הטוב. על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק. מצוין. מעולה. אז בעצם החלק הראשון של הפזמון הוא מאוד מאוד קל, כי אנחנו כבר יודעים אותו מהבית הראשון, אבל עכשיו נוספים לנו עוד כמה משפטים שאנחנו עוד לא מכירים. אז אנחנו מסמנים על נטע, קור נטוע. אז נטוע, אנחנו מסמנים עץ, אוקיי? עץ. נטוע, אוקיי? בצורה כזו, תסתכלו על הגודלים שלי, נכון? כמו הלייק, אתם זוכרים את הלייק? אז עץ, עץ בעצם זה מאוד קל, אני עושה עם יד פתוחה, עץ, עץ, נטוע, תעקור, ובסוף אני עושה את העקור. אוקיי. אוקיי, נכון? עוד פעם אנחנו רואים פה שהתחביר של המשפט הוא קצת שונה. אני כן אגיד לכם עכשיו באופן כללי,
שמשפטי שלילה, כלומר משפטים שמתחילים במילה לא או על, אוקיי? אנחנו מעבירים את הלא והעל לסוף המשפט. אוקיי? ויש לנו... אנחנו נשתדל, כן. יש לנו פה שני משפטים שמתחילים בעל. אז בשני המשפטים האלה, את העל אנחנו נעביר לסוף המשפט. אוקיי? אז אנחנו בעצם מסמנים תעקור נטוע לא. בעצם אנחנו מסמנים נטוע תעקור לא. נכון. ואל תשכח את התקווה, אנחנו נסמן תקווה לשכוח לא. אוקיי? מעולה. הבנתם? אז בואו נעשה שוב. עץ נטוע לעקור לא. זה גם עם הראש לא? גם עם הראש לא. כמו שעשינו בהתחלה לא עם הראש, את זוכרת? אז גם עכשיו לא. אוקיי? ואל תשכח את התקווה. אנחנו נסמן תקווה. זה מאוד מאוד אינטואיטיבי, אוקיי? תקווה. לשכוח, אוקיי? אנחנו מסמנים לשכוח. לא. אוקיי? אז בואו נעשה שוב. אפשר עוד פעם לעשות את לשכוח? לשכוח. לשכוח. כאילו שזה נמחק. ממש היה לי בראש והוא נמחק. וואי, מיכל עושה את זה מצוין. נכון. לשכוח. לשכוח. לא. אוקיי? אז בואו נעשה שוב. נעשה. עץ. נטוע, לעקור, לא. תקווה, לשכוח, לא. מעולה. אוקיי? עכשיו אנחנו... כל עוד אנחנו נזכור שבסוף יש לא, אז ככה הכל בסדר. יאללה, קטן עליך. כי אם אנחנו נעקור את העצים ונשכח את התקווה, אבל כל עוד אנחנו זוכרים בסוף להגיד לא, אז זה ככה מחדד אצלנו את בדיוק. את כל המשמעות. נכון. נכון. עכשיו אנחנו... בוא נעשה רגע אולי מתחילת הפזמון עם שירה על כל אלה. יאללה. עד הרגע הזה. עוד לא סיימנו אותו, אבל כמעט כמעט סיימנו את הפזמון. יאללה. מוכנים? כן. מעולה. אוקיי. על כל אלה, על כל אלה, שמונה לי על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק. עכשיו זה העץ. על נטע הכל נטוע, אל תשכח את התקווה. איזה יופי! בא לי להמשיך לשיר, אבל אנחנו לא יודעים את הסימנים. אז בואי נלמד. אוקיי, אז עכשיו אנחנו מסמנים השיבני והשובה. אתם זוכרים איך סימנו על האיש השב הביתה מהמרחקים? איך הוא שב? מאוד קרוב, נעבה. קרוב בדיוק, עם שתי האצבעות. מצוין, דליה, יופי. מעולה, גם נעבה וגם דליה עושו מעולה. מעולה, יתר. אוקיי? אבל בגלל שבהתחלה אומרים השיבני והשובה, כלומר עכשיו אני שב, אז זה מתחיל ממני. השיבני. אוקיי? השתי אצבעות מתחילות ממני. השיבני והשובה. אוקיי? זה הולך ממני וחוזר אליי. זה השיבני והשובה. בסדר? אל הארץ, בואו תראו, תעשו איתי ככה, שלוש ושלוש בעצם. זה גם צדיק בשפת סימנים. אנחנו שמים ארץ. אוקיי? ארץ. שרים ארץ, אוקיי? נכון? אל הארץ הטוב. כן, הארץ. אוקיי? אל הארץ הטובה. אוקיי? טוב. טוב. נגע לכם גם שמסמנים בוקר טוב, לילה טוב. אוקיי? אז זה בעצם הסימן לטוב. אוקיי? אז בואו נעשה שוב. השיבני והשובה אל הארץ הטובה. בואו נעשה שוב רגע רק את ה... אל נטע הקור נטוע, אל תשכח את התקווה, השיבני והשובה אל הארץ הטובה. בסדר? את רוצה לשיר או ש... מה שתגידי. מה שבא לך. נשיר, יאללה. מה שבא לך. יאללה, אז בואו נשיר ביחד רק את הקטע השני של הפזמון. אל נטע הקור נטוע ואל תשכח את התקווה. אל נטע הקור נטוע, אל תשכח את התקווה. השיבני והשובה אל הארץ.
כפיים לכם. כל הכבוד. כפיים לכן. לכם ולכן. אוקיי, מצוין. מעולה, מעולה. אז יש לנו בעצם את הבית הראשון, ויש לנו את הפזמון. אפשר לשיר. בואו נשיר את כל מה שהיה לנו עד עכשיו, ואז אנחנו נלמד עוד בית. יאללה. נשמע לי ממש ממש את הבית האחרון. כן. נכון? מעולה. אז מההתחלה, אתם מוכנים? מתחילים מהדבש והעוקץ. יאללה, לחמם ידיים. לחמם ידיים שלא יתעלפו לנו, נעשה ככה. קצת ככה. מצוין. יופי. אפשר להתחיל. רוצה עם הגיטרה? כן, אפשר. מה שבא לך. יאללה. אז עכשיו אתם צריכים לסמן יותר גדול כדי שאני אראה גם את הסימנים, כי אני עכשיו לא יכולה לסמן בעצמי, בסדר? אני מסמנת. על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק, על ביתנו התינוקת, שמורה לי הטוב. על האש המבוערת, על המים הזקים, על האיש השב הביתה מן המרחקים, על כל שמור נא לי אלי הטוב, על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק, על נטע כל נטוע, אל תשכח מדהימות ומדהימים. ממש, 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 ממש. ממש, איזה יופי. מדהים, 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 מדהים. יש, אז יש לנו עוד זמן. אני מופתעת, כי אתם באמת, באמת, באמת מצטיינים, ואתם באמת לומדים את זה ממש, ממש יפה. אז אנחנו נעבור עכשיו, במקום את הבית השני, אנחנו עוברים ללמוד את הבית האחרון של השיר, בסדר? שיהיה לנו ככה. נסגור יפה את השיר, יהיה לנו כיף. איך אנחנו מסמנים אילן? מי יודע מה זה אילן? אילן זה עץ. איך אנחנו מסמנים עץ? יפה מאוד. עץ, נכון? מרשרש אילן ברוח, אנחנו ממש מסמנים את העץ נע ברוח, אוקיי? העץ נע ברוח, אז כל המשפט שלי. מרשרש אילן ברוח. אוקיי, קל. קל. אוקיי. מרחוק נושר כוכב. אז כוכב, אני צריכה את התבנית הזו, בסדר? כמו של בסדר. בסדר? לוקחת את התבנית הזו, אני מסמנת כוכב רחוק נושר. אוקיי? לא רואים את ההמשך של היד שלי? אני אעשה את זה רק ככה. אוקיי? כוכב נושר. אוקיי? נושר. כמו כוכב בעצם, מסמנים גם כוכב נופל. אוקיי? כי הוא מנצנץ והוא נופל. מרחוק נושר כוכב. אוקיי? משאלות ליבי. אז אני עושה ככה, כמו שסימנו תקווה, גם משאלה. משאלות ליבי בחושך. אני מסמנת חושך, תסתכלו, אני לוקחת את הידיים, ואני סוגרת אותן ממש חושך, אוקיי? אז משאלות ליבי בחושך, אני מסמנת נרשמות עכשיו. ממש כמו חלום. אוקיי? אני לוקחת את היד, מזיזה קצת את האצבעות, וכשאני עושה ככה ליד הראש, זה בעצם כמו חלום, כמו מחשבה, בסדר? זה הסימן שלנו למחשבה, לחלום. אז בואו נחזור על המשפט הזה. משאלות ליבי בחושך, נרשמות עכשיו. מהמם, תראי איזה יופי כולם עושים, אני פשוט בהלם. אוקיי, אז בואו שוב נעשה את החצי בית הזה, בסדר? מאילן. בדיוק, למרשרש אילן ברוח. אז מרשרש אילן ברוח. מרחוק נושר כוכב, משאלות ליבי בחושך, נרשמות עכשיו. איזה יופי. רק לא אחורה, אלא קדימה. בדיוק, מצוין.
מזל שאת פה. נכון. מוכנה לשיר? כן. יא. מרשרש אילן ברוח, מרחוק נושר כוכב, נשאלות ליבי בחושך, נרשמות עכשיו. זה מאוד. כל הכבוד. אוקיי, והחלק האחרון שאנחנו נלמד היום בעצם זה החלק השני, נעשור לי על כל אלה. איך אנחנו נסמן? אתם כבר אמורים לדעת. בדיוק, אני רואה את על כל אלה. ואיך שמור? אתם זוכרים איך אנחנו מסמנים שמור? מעולה. יפה, נורא. מי זאת המשפחת דיסקוביץ'? את מעולה. נכון. משפחת דיסקוביץ' מצוינת. אז מעולה, אז יש לנו את על כל אלה, יש לנו שמור. ואיך אני אסמן אנה? אתם יכולים לנחש אולי איך אני אסמן אנה? נכון, דליה, מצוין. אנה. אנה. אבל גם לא חייבים, בגלל שזה מאוד מאוד מהיר, אז אפשר, אנה שמור לי על כל אלה. או, עכשיו אפשר לעשות ממש בשתי ידיים, כי יש לי רק פעם אחת. אוקיי? אז נעשה, אנה שמור לי על כל אלה. אוקיי? על אהובי נפשי, אני מסמנת, זוכרים איך סימנו איש? זוכרת? אני זוכרת, זה היה עם ה... נכון. מעולה, נכון. אז אהובי נפשי זה בעצם... אהובי נפשי זה כמה אנשים, אז אני מסמנת אהובי נפשי. עכשיו גם שיניתי קצת את המשפט, אז אנשים שאני אוהבת, אוקיי? אנשים שאני אוהבת. עכשיו, אני לקחתי את המשפט האחרון קצת, אולי למצב שקשור עכשיו ובכלל, על השקט, על הבכי ועל זה השיר. אז במקום לסמן שקט, אוקיי? אני חשבתי שאולי המשורר התכוון, ואולי לא. המשוררת. המשוררת. זה לא... מה לא כתב? למי שאמר? נכון, נכון, זה לא משנה, נכון, סליחה. אז את השקט, אני לא חשבתי שהיא התכוונה להגיד שקט, אלא יותר שקט כזה, כמו שקט נפשי, אוקיי? כמו שלווה. בדיוק כמו שלווה. אז אנחנו לוקחים עוד פעם את האגודלים שלנו, ואנחנו מסמנים שקט, אוקיי? זה הסימן גם לשלווה ולשקט נפשי. אוקיי? אז על השקט, על הבכי, אנחנו מסמנים ממש כמו לבכות, ועל זה השיר. אנחנו מסמנים על השיר הזה. אנחנו ממש... זה השיר שאנחנו שרים עכשיו, אז אנחנו בעצם ככה מצביעים לכיוון השיר שלנו. אז שוב אני חוזרת על החלק הזה של הבית. אנה שמור לי על כל אלה. ועל אהובי נפשי, אוקיי? על האנשים שאני אוהבת, על השקט, על הבכי, ועל זה השיר. על השיר הזה בעצם אני מסמנת. בסדר? איזה יופי. בוא נעשה את זה עם מוזיקה. יאללה. ואז נעשה את כל הבית החדש. נכון. מעולה. אוקיי. אז אנה שמור, מוכנים? כן, כן. יופי. אנה שמור לי על כל אלה ועל אהובי נפשי, על השקט, על הבכי ועל זה השיר. וואו, מהמם, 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 מהמם. עכשיו נעשה שוב את כל הבית האחרון מהאילן. בדיוק, מהאילן מרשרש ברוח, ובסוף נעשה את כל השיר יחד עם הגיטרה. מטורף. איזה מדהים שלמדנו, כל כך הרבה. כל כך הרבה. תחשבו אחר כך, תנסו לחשוב על הסימנים. יש פה סימנים שחזרו, היה לנו אילן כמה פעמים, והיה לנו את השמור כמה פעמים, והיה לנו את התקווה שהיא גם כמו המשאלות, והיה לנו דברים שחזרו, אבל היה לנו פה המון המון מילים חדשות. אז אחר כך תוכלו גם לספר להורים, ולאחים, וללמד אותם, להראות מה שלמדתם, ולזכור. עם המשפטים ששינינו, אולי לנסות להיזכר מה היה המשמעות, שזה היה רחוק, שזה המרחקים שמגיע בסוף, זה היה הביתה, הבית, ולחשוב ככה על המשפטים ששינינו. נכון, אז בואו נעשה שיר שממש מתאים לחג השבועות, אז אתם יכולים גם בבית עוד קצת להתאמן, נכון. וזה גם מוקלט, נכון? למי שרוצה כן, כן, שיכול לקבל את זה, וללמד את כל המשפחה בחג, את השיר. זה מצוין, זה רעיון ממש מצוין. נכון. להיות יחד עם המשפחה ב... לשיר יחד עם המשפחה ולקוות לכל הטוב הזה שיעטוף אותנו. אז אנחנו עושים מרשרש אילן ברוח. מוכנים? אוקיי. יופי, מעולה. מרשרש אילן
מרחוק נושר כוכב, משאלות ליבי בחושך נרשמות עכשיו. אנא שמור לי על כל אלה ועל אהובי נפשי, על השקט, על הבכי ועל זה השיר. וואו, מדהים. מצוינים. אני מקווה שאתם גם נשמעים את הפזמון, כי עכשיו אנחנו הולכים לחזור. בוא נעשה רגע את הפזמון ואז נעשה את כל השיר. יאללה. בוא נעשה פזמון, זוכרים? רעיון. בוא נגיד על זה השיר ונוביל ישר לפזמון של השיר הזה. ועל זה השיר, על כל אלה, על כל אלה, שמור נא לי עלי הטוב, על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק, על השיבני ואשובה אל הארץ הטובה. מהמם. איזה כיף. יש לנו שם עוד אישהו שמסתתר עם נאווה ולא ראינו. אוי, הסימנת כל כך יפה, ראיתי יד אחת שלך. שלך. הסימנת כל כך יפה. מעולה. אז בואו נעשה את כל השיר מההתחלה, את הבית הראשון, הדבש והעוקץ, ואז את הפזמון, ואז את הבית החדש שלמדנו, שמור אלי, מרשרש אילן, ואז את הפזמון לסיום. מוכנים? ואז אנחנו, כן. זה כיף. כן. יאללה. על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק, על ביתנו התינוקת, שמור אלי. על האש המבוערת, על המים הזכים, על האיש השב הביתה מן המרחקים, על כל אלה, על כל אלה, שמור נא לי עלי הטוב, על הדבש ועל משאלות ליבי בחושך נרשמות עכשיו. אנא שמור לי על כל אלה ועל אהובי נפשי, על השקט, על הבכי ועל זה השיר. על כל אלה, על כל אלה, שמור נא לי תודה. לכן. תודה. נקי. יאללה.
תודה לכם, איזה כיף, ממש שמחנו להיות פה איתכם בזמן הזה, ולשיר ביחד, וללמוד ביחד, ולחייך ביחד, ואנחנו מחכים לפעם הבאה, מחכות לפעם הבאה. שתהיה ממש עוד חודש. נכון. אנחנו נלמד שיר שאני בטוחה שאתם מכירים, שנקרא איך שיר נולד. ויהיה ממש כיף, אנחנו כבר ממש מחכות. אני רואה שגם אור אלה ודבש גם מחכים, אז זה כיף לנו לחכות ביחד. ובפעם הבאה שניפגש תעדכנו אותנו אם באמת לימדתם את המשפחה את השיר הזה. נכון, אם למדתם אותו ועשיתם אותו יחד בשבועות. אז להתראה.